למה חרדים אינם מתגייסים לצבא? ראשית, השאלה היא לא למה חרדים אינם מתגייסים, אלא למה בחורי הישיבות אינם מתגייסים, כי ישנם חרדים רבים שכן משרתים בחילות השונים בצבא ובמשטרה, או בפעילות הקשה בזקה, באיסוף חלקי גופות ועוד, מה שלא כל אחד מסוגל לעשות, אבל הם עושים זאת רק משום שאלה ערכים שספגו בישיבה. יש מגויסים למדה, לארגון הצלה, לעזר מציון, ארגונים אחרים שפועלים ועושים בשביל עם ישראל. כך שהשאלה היא ביחס לבחורי הישיבות. ובזה, יש תשובה למאמין שיש בורא לעולם ונתן תורה, ויש תשובה גם למי שלא מאמין. וברוך השם שאין הרבה אפיקורסים בעם ישראל. למאמין, מיסודות היהדות שיש יחסי גומלין בין פעולות רוחניות לבין המציאות הגשמית, כשם שקיים קשר ברור בין המצב הנפשי של האדם לבין בריאות הגוף. לפי דברי בורא העולם בעצמו בתורתו, לומדי התורה הם חלק ממערך ההגנה של עם ישראל. וכשם שיש חיל שריון וחיל הים, ויש גם חיל מודיעין שאינו יוצא לשדה הקרב, אבל הוא קריטי להצלחת המערכה, כך ישנה השפעה מכרעת ללימוד התורה ולהתחזקות הרוחנית של עם ישראל על הניצחון בשדה הקרב. למשה רבנו היה צבא, ולדוד המלך היה צבא. ועם ישראל גם כיום צריך צבא שיהיה חזק ואיכותי. אבל במקביל חייבים קבוצה מסיבית של לומדי תורה. בקום המדינה היה עם ישראל מעט, והיו גם מעט לומדי תורה. היום עם ישראל גדל, ובמקביל אנחנו זקוקים ליותר מתנדבים לומדי תורה לשם מערך ההגנה של עם ישראל. לפי האמונה היהודית, על מספר לומדי התורה להיות לפחות שליש ממספר החיילים בצבא, כדי לתת מערך הגנה מושלם לחיילים בשדה הקרב. ובמציאות כיום, מספר לומדי התורה רחוק מלהגיע לשליש. רק לאחרונה הביע המומחה מספר אחד של צבא ארצות הברית ללוחמה בשטח בנוי את פליאתו על המספר המועט יחסית של הנופלים בקרבות בעזה, מול הסטטיסטיקות האמריקאיות המדברות על אלפים רבים של הרוגים במערכה כזו. לנו כל אדם הוא עולם שלם, אבל אחרי הכל הם מופתעים מניסי ההצלה של עם ישראל. אז יאמרו שעם ישראל גאון, אבל כל מאמין יודע שקיים קשר ברור בין המצב הרוחני שלנו לבין המצב בשדה הקרב. ולמעטים שאינם מאמינים באלוקים ובתורה, יש לזכור שגם מההיבט של האינטרס הלאומי של קיום עם ישראל בדורות הבאים, קיים הכרח שיהיו לומדי תורה שיקדישו את חייהם לתורה. ההיסטוריה מוכיחה שקהילות יהודיות דתיות, שלא היו בהן ישיבות וכוללים לומדי תורה, חברי הקהילה למרבה הצער עבדו מעם ישראל בזה אחר זה, עד שאותה קהילה נמחקה מהעולם. ואין ספק שבלי לומדי תורה שישמשו מגדלור רוחני לסביבה, זה יהיה חלילה גם גורלה של מדינת ישראל בעוד כמה דורות, וכפי שאיננו רואות את מה שקורה לצעירים רבים שהתחנכו בלי תורה, יורדים מהארץ, מתבוללים בגויים, דבר שקרה למרבה הצער גם לצאצאי דור המייסדים של מדינת ישראל, כמו בן גוריון וחבריו. דבר נוסף שיש לתת עליו את הדעת, הצבא כיום, בהנחיה מכוונת של ראשי הצבא, משמש קור היתוך לעזיבת הדת, ויעידו על כך אין ספור אחינו מהמגזר הדתי-לאומי שהתפקרו שם. לפי מחקר שנערך, מתוך כל 1,000 בוגרים של המגזר הדתי הלאומי, בין 210 ל-510 עוזבים את הערכים שגדלו עליהם, פורקים את הדת מעליהם, תלוי איכן התחנכו, אבל אלה המספרים. אז נכון שלא הכל בצבא, אבל כולם מודים שיש לצבא עם האווירה חלק נכבד בתהליך הזה. רק אתמול הכריז ראש אכ"א על קרן תמיכה מיוחדת בחיילים שעזבו את הדת. למה אין קרן תמיכה לחיילים שחזרו לדת, שגדלו בבית לא דתי והתחזקו בצבא? הרי גם להם לא קל עם בני משפחותיהם. הרי זה וכל האווירה האנטי-תורנית המכוונת בצבא, כמו שירת נשים גם כאשר מדובר בחיילים שומרי תורה ומצוות, ועוד דברים שאין טעם לפרט אותם כאן, כל אלה יחד מהווים אמירה ברורה לכל החרדים, אל תבואו לכאן, אלא אם כן תגיעו על דעת להתחלן. זה סוד גלוי שמקדמים בצבא רק את מי שדוגל בחילון החיילים, ולא אחד כמו אופר וינטר, שהוא מצביא מבריק וכישרוני באופן נדיר,
אבל הוא הורחק רק מפני שיקריא פסוקי חיזוק לחייליו לפני הכניסה הקודמת לעזה. המגמה שם ברורה, ולא ייתכן שניתן יד לחילון ילדינו. אגב, כמה מוסלמים אזרחי ישראל שמקבלים את כל ההטבות ישנם בין משרתי המדינה? למה איש ממשמיצי החרדים אינו דורש מהם איזה שירות לאומי קטן למען המדינה? ולסיום, מעניין מאוד שאלה שמובילים כעת את הקמפיין נגד בחורי הישיבות, הם בדיוק אותם אנשים שלפני לא הרבה זמן, בזמן המחאה החברתית, הם אותם אנשים שקראו לסרבנות והכריזו, לא רק שלא נתגייס, נקרא לחיילים לסרב פקודה. מבחינתם הרפורמה המשפטית הייתה מצווה של יהרג ואל ישרת בצבא. וכעת הם באים באצטלה של שוויון בנטל רק כלפי אחיהם היהודים משום אמונתם, ומכיוון שיש להם מגמה מסוימת להוריד מהשלטון את מי שהם לא חפצים בעיקרו. לנו מה שיש רק להציג את האמת על השולחן ולהתפלל שהשם יברך את עמו בשלום.